הגענו למסעדת זאדה, מסעדה חדשה שנפתחה במלון דריסקו, מלון בוטיק חדש ביפו. המסעדה הזאת מצטרפת ללא מעט מסעדות שפועלות בתל אביב, בתוך מלונות בוטיק, הוטל מונטיפיורי, משיה, ובחודש האחרון גם קפה פופולר וקפה נורדוי. אז שנלך להציץ. אנחנו נמצאים כרגע בחלל הציורים של המלון, ומה שהיה בעבר בית המרזח המפורסם ביותר והמצלח ביותר באזור יפו. הציורים שאנחנו רואים פה הם ציורים משנת 1925, ציורים על ידי ציירים גרמנים. מסעדת זאדה חייבת לפעול כמסעדה עצמאית. אנחנו כן נותנים את כל השירות לאורחי המלון שבאים וישנים פה, עם האופציה לאכול פה בבוקר ולאכול פה גם בערב, אבל אנחנו יחידה עצמאית. רק ככה אפשר לשמור על לבל של מסעדה מאוד מאוד גבוה. כשאתה נבלע בתוך מלון, אז אתה מהר מאוד הופך ללא רלוונטי. אני מפעיל פה את המסעדה למטה כדי באמת לתת לאורח חוויה אחרת, חוויה קולינרית שיושבת בתוך בית מלון. אנחנו באים, נכנסים למטבח, מבשלים מהנשמה, אוהבים לבשל, אוהבים לאכול, וזה מה שאנחנו עושים, ולא משנה איפה. ואנחנו יודעים לתת לאורחים שישנים במלון גם קולינריה מאוד מאוד גבוהה, גם איכות. אני מתייחס לכל אורח שבא, יושב פה ואוכל, כאורח שבא ליהנות מהמסעדה הפרטית שלי. זה הרעיון. בסופו של דבר זה לחזור למטבח ולבשל, זה ההנאה, ואנחנו לא שוכחים ששם התחלנו. וכיף לחזור לזה.